במקרה הזה אני חושבת שגם הפסיקה ההלכתית הולכת מאוד חזק עם התחושה שלי. זה צריך להיות מקום שאליו מתבוננים, עליו לפעמים חושבים, אבל הוא לא חלק מן החיים האמיתיים שלנו. החלק האמיתי, ואני טוענת שזה ממש עדות היסטורית כאן, החלק האמיתי, החלק שתמיד תלה, התמונה שתמיד תלתה בבית הוריי וסבי וסבתי בחוץ לארץ, לאורך הגלות, הייתה התמונה שאנחנו רואים כאן מאחורינו של הכותל. זה היה הדבר שאליו התגעגענו. הר הבית נכנס לתוך הדיון הציבורי רק בגלל, רק מסיבות פוליטיות. כך אני מרגישה. אללהו אכבר, אללהו אכבר, לא אילהא אילא אללה. ואם נניח, מבחינה תיאורטית, שכאן יש איזה מין שורשים לקדושים ליהודים, הרי הרבנים הגדולים ופוסקי הדור אומרים שאסור לעלות להר הבית ליהודים עד שיבוא המשיח. ואני מבטיח לכם, אם יבוא המשיח אני לא יקים לו מחסום בדרך, שיבוא. אם יבוא המשיח וינצח ויקח את הר הבית על פי צו אלוהים, מי אני שיעמוד מול צו אלוהים? אז אם הרבנים והדתיים אומרים אסור לעלות לשם ואסור לעשות כלום שם עד שיבוא המשיח, אז שיחכו היהודים. זוהי היהדות. מה אנחנו רואים היום? היהדות החרדית והיהדות האורתודוקסית המסורתית אומרת שאסור. היהדות הציונית אומרת שמותר. המבדל והחברים שלהם, זאת אומרת היהדות הציונית. אז אני רוצה לדעת, האם תורת משה היא שקובעת מה מותר ומה אסור, או תורת בזל של הרצל היא שקובעת? אני רוצה לדעת, תחליטו אתם. פה אני גם מאשים את הממסד הרבני שלא ידע להתמודד עם הסוגיה ההלכתית, ובגלל קדושת המקום אסר כניסה לכל המתחם ולא הסכים להיכנס לסוגיה הרגישה הזאת, כי היא מאוד חמורה מבחינה הלכתית. ומה שזה עוד יותר נתן תחושה למוסלמים שרק כמה פרובוקטורים לאומנים ואפילו לא דתיים ולא מתשוקה של קודש רוצים שם את ההר הזה, ואז הם יותר חשו בצדקת דרכם, והם קבעו עובדות שהיום יהודי שמדבר על הר הבית נחשב למשונה, לתימוני או לקיצוני. זה לא כך אמור היה להיות, ואני בזה גם מאשים את הממסד הרבני שלא נתן תשובה. הם לא סברו את הרב גורן, מה לעשות? נכון, שלא נתן התייחסות. אולי היה אומר לנו לסובב את ההר באיזה מקום, אולי איזשהו משהו ליד ההר, אבל צריך לתת התייחסות, לא רק באופן חד צדדי לראות את הפינה ההלכתית ולהגיד, זה איסור קראת ולכן הערבים ירגישו בעלי בית. תחושתם כבעלי בית היא לא רק מקומית אל ההר, את זה שולמית חייבים להבין, הם רואים בזה מאבק על כל הארץ מבחינת צדקת הדרך, וגם אני רואה בזה, אני דווקא מבין את שפתם, ולכן אני לא מוותר להם. אני לא מקבלת את זה. אם הם רואים בזה מאבק על כל הארץ, אז המאבק פה עליהן ארוך יותר קשה ממה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו חושבים, מפני שיש הבדל בין מוסלמים לבין הפלסטינאים. ומה שקרה בתקופה האחרונה, עשינו משגה גדול, מדעת או שלא מדעת, והפכנו קונפליקט פוליטי בין שני שבטים או שתי אומות לקונפליקט דתי שהוא מאוד מאוד מסוכן. והייתי מקווה שאנחנו יכולים להשתחרר מהקונפליקט הדתי, ואני מקבלת כמה שאתה אומר, להשאיר את הסטטוס קוו שם כמות שהוא, וסטטוס קוו משמע גם שלא לחפור למטה ולא להזיק ולא לשנות. זה אני מקבלת. אבל להפוך את הקונפליקט בינינו לבין הפלסטינאים פה בארץ לקונפליקט דתי, הוא עליי מטיל אימתה ופחד. אבל זה קונפליקט דתי. וזה לא, ואסור שהוא יהיה קונפליקט דתי, ולכן צריך לבודד אותו, לכן צריך לבודד אותו ולהישאר במסגרת הבנייה של מדינות. ואת הנושא הדתי, האמוני, אני לשיטתך מחכה לאחרית הימים.
פעם כתבתי שיר שנקרא הר הבית וידינו, שבנוי על התיאור בתהילים מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, מי שהוא נקי כפיים, מי שהידיים שלו הם נקיות. הר הבית ינקה את ידינו. כדי להגיע להר הבית, נשתחרר מן התפיסה של ידינו. נפתח את הידיים. מול הר הבית מתפללים. מה זה להתפלל? להתפלל? זה להושיט את היד. להושיט את היד לשלום לאלוהים. להושיט את היד לשלום לבריאותיו. להושיט את היד כדי שמי שנתן לנו ייתן וייתן וייתן. המורשת המחייבת אותנו היא לשוב אל המקום הזה ולקבוע אותו מחדש כמקום קודשנו. אני אומר קטגורית, אי אפשר אחרת. עכשיו, אם יש התנגדות של המוסלמים, שאכן נכון יש להודות, נמצאים כאן כבר 1,300 שנה, צריך לעמוד פייס טו פייס, להתמודד עם ההתנגדות הזאת. אי אפשר לעקוף אותה, אי אפשר לתמרן את זה, אי אפשר לרמות, לבנות איזה כביש עוקף הר הבית. זה לא עובד ולא יעבוד, זה יתפוצץ ויתנפץ לנו בפנים. הדרך היחידה היא התמודדות חזיתית. עכשיו, נכון, זה כנראה יהיה כרוך באימות, אבל אני מנסה לומר, ושימו לב היטב, האימות הזה ירדוף אחרינו עם נפני גב, מפני שמי שבורח תמיד יימצא מי שירדוף אחריו. זה יכול להיות סיבה למלחמה, צריך לעשות הכל כדי שזה לא יקרה. זה מקום רגיש, נפיץ, ויש פה התנגשות בין אמונות, ולכן בהחלט זה יכול לגרום למלחמה ההיא הנוראית שכולנו מפחדים ממנה, הן מוסלמים והן יהודים, הן ישראלים והן פלסטינים. אני חושב שצריך לדעת את הגבול. צריך לדעת עד איפה אפשר להילחם. הייתי נלחם, אבל הייתי גם רואה את המציאות. ואומר לעצמי, יכול להיות שזה לא זמן. כמו שאברהם אבינו מובטחת לו ארץ כנען, ופרשה אחת אחרי זה הוא הולך וקונה את מערת המכפלה, מהחיטים. הוא לא בא ואומר להם, אופו החוצה, קיבלתי הבטחה לפני שבוע, זה שלי. הוא בא וקונה, כי הוא רואה את המציאות. זאת אומרת, ההבטחה, ההבטחה קיימת, הוא מאמין בה. אבל הוא לא חייב לממש אותה שבוע, פרשה אחרי זה. הוא קונה, את מבינת, כאילו, בכסף מלא. והוא עוד אומר לחיטים, אני גר בארץ. והוא כבר יודע שהארץ היא שלו. אז יש כאן עכשיו איזה משהו שצריך ללמוד ממנו, איזה סוג של ראייה קצת יותר רחבה, יותר... אנחנו רוצים, כן, משיח עכשיו. אולי זה לא הולך. צריך לראות מה קורה. אני לא מאמינה בקדושת אבנים וחפצים. אני חושבת שזה מלכוד. אני חושבת שזה סוגיה, אגב, מאוד עמוקה בתרבויות של כל אומות העולם. השאלה של המקום והחשיבות שלו והקדושה שלו. אני מאמינה גדולה בקדושה של הזמן, יותר מאשר בקדושה של המקום. אבל אני מבינה, אני באה לפה ואני מרגישה כאן בקדושת המקום. אני מרגישה שהמקום הזה קדוש לי אישית וקדוש לעם היהודי יותר מאשר מקומות אחרים. יחד עם זה, אני לא רוצה להתייחס לזה כאל מלכודת. אסור לנו להתאפס ולומר, אם כך, אז צריך להסיק על זה, מזה מסקנות ולבנות כאן בית. גם כששלמה המלך בנה את בית המקדש, בתפילת ההודיה שלו על בית המקדש, הוא אמר, המקום הזה נועד לך להכיל אותך, אל הקדוש ברוך הוא פנה, הוא אמר, וכי בית יכול להכיל אותך, אבל לא שמי השמיים לא יכולים להחזיק אותך. אז מה הבית הזה? הבית הזה נועד למקום, לתפקיד אחד בלבד, שבאיזשהו אופן אנחנו נתכנס בו, אנחנו נתכוון אליך ונתפלל אליך. זה התפקיד שלו.